שלום לכם, זו שוב ג'ודית' יהודית מהסודות של ג'ודית' לתחזוק עצמי. הפעם טיפ קטן של משהו מאוד מאוד רציני, למרות שזה נראה מצחיק, ולמרות שזה משהו שאחד מהדברים הראשונים שתינוקות מתחילים לבצע. בהיסח הדעת כמובן, הם עושים את זה, זה בדיקה, זה במסגרת תהליך הלמידה. כוונתי לדבר הזה זה לכאורה משהו מצחיק, אפילו מוזר לבצע כתרגול, כטיפ, כמשהו רציני. אני מציעה לבצע את זאת, לבדוק דבר ראשון אם יכולים, אם אפשר לבצע את זאת, אם אפשר לשחק עם זה בתנוחות שונות, על גב, במיטה, עם ברכיים לבטן, בעמידה, אולי תוך כדי הליכה, אפילו בישיבה. זה משהו מאוד מאוד רציני. בכלל לא מצחיק. לפי מה שבדקתי לעצמי וגם לאחרים, הוא מאוד עוצמתי. אם לבדוק אם מצליחים לבצע את זאת, מה טוב, ואם לא, אז להתחיל לנסות לבצע. ייתכן שבהתחלה זה לא ילך בכלל, לא ללחוץ, שהמטרה תהיה כמובן שאיפה, ולנשוף כשהמטרה היא על ידי שחרור של השפתיים ליצור את ה-let go הזה המצחיק. ואחרי כל פעם לתת כמה, ממש אפילו דקה שלמה של מנוחה ולבדוק מה קורה בגוף, מה מתחיל להשתנות, אם משתנה בכלל. לבצע את זה כמה פעמים ביום, כל פעם, כמה פעמים. זהו, עד כאן להפעם. להתראות בסרטון ההנחיה הבא.